Jacob, you know this is not your house. Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? Why are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this. But It's easy to yell at me, but I didn't do this. You are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. No one is allowed to steal it, يا عمي. זה לא שלי להחזיר. צריך לדכא את הרצונות האלה של הפלסטינים. כן, לדכא את הרצון שלהם למדינה, לדכא את הרצון שלהם ללאומיות, לדכא את הרצון שלהם לשחרור, לדכא את זה. שבעזרת השם עזה תהיה הריביירה של המזרח התיכון. אנחנו לא חוששים מניצחון. בואו ניתן כוח ללוחמינו האמיצים והגיבורים. האם אנחנו מפחדים מהמילה כיבוש? אנחנו כובשים את ארץ ישראל. אנחנו משחררים את עזה. אנחנו מיישבים את עזה. אנחנו מנצחים את האויב. אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא. אנחנו מבקשים ממנו עוד. מי זה טוב? זה אומר שנותנים לו לישון בשקט. אתה לא לישון בשקט. אני באתי לך לתכנן את עזה. עזה היא שלנו. מוסרית, מלחמה צודקת מאין כמוה. זוהי מלחמת הטוב ברע. ראשית, מלחמה נחושה שמתנהלת בשדה הקרב. היא מתנהלת מול חיות אדם, מול מפלצות שתקפו אותנו באכזריות מחרידה לפני 20 חודשים, ואנחנו ננצח אותם ונחריט אותם. הם לא יישארו. כשאני שומע ספקות, אי אפשר לנצח. אפשר לנצח בזכותכם, בזכות הלוחמים שלנו, בזכות הנחישות שלנו. חובה לנצח, ואנחנו בדרך לנצח. שנית, מדובר פה במלחמה על רוח, על ערכים, על צדקת הדרך, מלחמה על ירושלים. כך הם קוראים לזה, וכך גם אנחנו קוראים לזה. ובעת הזאת, המטרה שלנו היא להשיג את הניצחון המוחלט על אויבינו.